שלום לכם, אתם על ערוץ טוב, תודה רבה שאתם איתנו. היום נמצאת איתנו אישה מאוד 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 חשובה, תת גונדר בטי להט, לשעבר מפקדת כלא וראש מערך המודיעין בשב"ס. שלום לך בטי. שלום, לא כזאת חשובה, שלום. את תכף תראי כמה את חשובה מאוד מאוד. אנחנו הולכים לדבר, כמו שהכותרת אומרת, הפרופיל של חילת האדם, בן המוות סינואר. אנחנו הולכים רגע לדבר על האיש הזה, להבין עובר לו בראש כרגע בימים אלו של מלחמה, אבל קודם כל, חסות קצרה ואנחנו מתחילים. כדי שמערכות חירום יפעלו בזמן אמת, חשוב לתדלק סולר איכותי ולבצע רענון סולר פעם בשנתיים. הזמינו תדלוק וקבלו בדיקת סולר חינם. כך תהיו רגועים בהפסקת חשמל. שלחו לנו הודעה ונבדוק אם אתם ערוכים לחירום. תודה רבה שחזרתם אלינו. אל תשכחו לרשם כמנויים לערוץ שלנו ולתמוך בנו בקישור שנמצא בתיאור הסרטון, כדי שנוכל להביא לכם תכנים איכותיים עם אנשים איכותיים. שוב שלום לך בטי. אני, כמו שאמרנו, אנחנו רוצים רגע לדבר על סינואר. למי שלא יודע, אגב, בטי הייתה קצינת המודיעין בכלא שבו שעה סינואר לפני שחרורו בעסקת שליט. בטי, בואי נדבר רגע. מי זה בעצם סינואר? בתור אחת שדיברה איתו שעות על שעות ומכירה אותו לעומק, מי זה האיש הזה? רק לתקן, הייתי מפקדת כלא, בו הוא שהה בכמה סבבים. הייתי קצינת מודיעין בצעירותי, עוד כשהוא היה, לפני, אני מדברת על יותר מ-20 שנה, אבל ההיכרות המעמיקה עם החילה הזה הייתה בעיקר בתקופה שהייתי מפקדת הכלא, והדרים בו הוא שהה, ואחרי זה ראש מערך המודיעין בשב"ס, שהוא היה אחד היעדים המודיעיניים החשובים, שהגדרתי אותו אז, יחד עם האנשים שלי, עם הצוות שלי, הוא הוגדר כיעד מודיעיני ארצי, ושיתפנו את כל הגורמים האחרים שיש סנכרון בינינו לבין גופי מודיעין אחרים, כמו שבק, אמן וכו'. אז זאת ההיכרות שלי, כן? אוקיי. Okay. ומה בעצם מהדיבור שלך איתו, מההיכרות שהייתה לך איתו, אני חושב שזאת אותה, זה היה הרבה מאוד שנים, הרי הוא יושב הרבה שנים בכלא הישראלי. מי זה האיש? מה עובר לראש של הבן אדם הזה? מה הולך בפנים שם? תראה, האיש הזה, הוא במהלך כל השנים שלו בכלא, לפחות בתקופות שאני עוד הייתי באיזה מגעים, כן? או שהייתי קצינת מודיעין בבית כלא שושה, או שהייתי מפקדת כלא, ואחר כך הייתי ראש מערך המודיעין. ההיכרות שלי איתו הייתה מאוד מעמיקה, הוא הכיר אותי עוד שנים קודם. הוא הכיר אותי כשהייתי קצינת מודיעין, עשיתי עבודה גם מעשית עליו באשקלון, באר שבע, ונפחה, כמה סבבים, ואחרי שהוא הגיע לכלא בו אני הייתי מפקדת כלא, כבר הכיר אותי. וכשאני באתי שם לעשות סיור ועבודת היכרות, לפני שמוניתי ונכנסתי לתפקיד, אז בסיור עצמו אמרו לי, תשמעי, הוא לא ידבר איתך. קטיני מודיעין וכאלה שהכירו אותו, אמרתי, אין דבר כזה אצלי, הוא ידבר איתי רס בן אנו, ואני גם לא אשאל אותו, ואם הוא לא ידבר איתי, אז הוא ימצא את עצמו במקום אחר. ובסיור עצמו הבהרתי לו את זה, אמרתי לו, אתה יודע, אני קורא לאנשים לא באמצעות דוברי האגף וזה, וכשאני אקרא לך אתה תגיע, אם לא, אז אתה תצטרך שיביאו אותך אליי. הוא הבין את זה, ובכל הפעמים שהיו בינינו שיחות, והיה חשוב לי לדבר איתו, כי ידעתי שדרכו עוברים כל המסרים בכלא, היה מאוד קשה לגייס מודיעין של החמאס בבתי הכלא, היה קשה, היה אפשרי, אבל היה קשה, ואני לא פעם, היה חשוב לי לעשות איתו שיחות ישירות, ולשאול אותו שאלות ישירות, יותר להתעסק עם המודיעין הגלוי, והוא דיבר איתי לא פעם אחת, והוא לא התבייש להגיד מה המשנה שלו, דיברנו על גלעד שליט, דיברנו על מה יהיה בעסקה עצמה, דיברנו על המעורבות שלו בהסתות, על המעורבות שלו בהוצאת ניסיון להוציא פיגועים מחוץ לבית הכלא, דיברנו על זה שהוא שולח אנשים לפגוע באנשי סגל, זה גם היה, דיברנו על זה שהוא פוגע באסירים אחרים שהוא חושד בהם, וזה האיש, הוא
אף פעם, אף פעם, הוא לא אמר משהו שהוא לא רצה להגיד. אף פעם הוא לא אמר שהוא אוהד שלנו. הוא לא חזר פעם, הוא חזר על זה שהוא לעולם לא יכיר בקיום שלנו פה באדמה הזאת. הוא אמר את זה. איך אומרים בערבית? איני אלק, הוא אמר את זה. ובדרשות עצמם, כשהם היו דורשים בימי שישי, אז באחת הדרשות, הבנתי על פי מידע מודיעיני שהוא וסלח ארורי כתבו את הדרשה של יום שישי ביחד, ששם הם אמרו בדיוק מה הם הולכים לעשות, מה התוכניות שלהם, בדרשה לפני החג, אבל מתלהמת. וכשאני קיבלתי את הפרטים של הדרשה הזאת, החלטתי שסלח ארורי שהוא דרש, הוא הולך לכלא, ואז הם התחילו לאיים שהם, הוא היה כמובן בראשם, שאם הוא ייכנס לצינוקות אז תהיה פה מאומה, ובשיחות עם הסגל אני הבהרתי להם, אני הייתי בבית, זה היה יום שישי, הבהרתי לסגל שאף אחד לא מפחיד אותי, גם כשחלק מהסגל אמר לי, תשמעי, אם תכניסי את סלח ארורי לצינוק או את יחיא סינואר, יהיו מאומות בכל בתי הכלא, אני הבהרתי להם שבתי הכלא האחרים זה לא באחריות שלהם, והם יעשו מה שאני אגיד להם. מה שאני רוצה להגיד, שהוא עשה הרבה ניסיונות איתי, גם הנושא של שביתות רעב בכלא הוא הוביל, הוא נבחר בבחירות כלליות בכל בתי הכלא בישראל פעם אחר פעם, כהמנהיג הבלתי מעורער של החמאס, הם עושים בחירות, צריך לדבר על כל עולם התוכן ועל ההתנהלות שלהם בבתי הכלא של המחבלים, לפחות בזמנו כשלא הייתה מלחמה והייתה שגרה מסוימת בבתי הכלא, הם השתמשו הרבה מאוד, הוא בעיקר הוא, בעורכי דין, שהיו מגיעים והיו מעבירים מסרים ותיאומים בין בתי הכלא בכלל, והוא איש מאוד קנאי, אסלאמיסט קנאי, הוא לא מכיר בקיום שלנו. אתה יודע, באחת הפעמים הגיע לכלא נציב חדש, שהוא ביקש ממני לעשות סיור ולעשות לו היכרות, הוא היה מקבל ממני סקירות על המחבלים, והוא רצה להכיר יותר לעומק את המחבלים, וכשעשינו סיור אמרתי לו, תסתכל על האיש הזה זה הרשע, שהוא בעצם מוביל את מה שקורה בבתי הסוהר. זה נשמע שהוא איש מאוד מאוד אכזר, כמו שאת אומרת, מאוד מאוד קנאי. יש פה שאלה, כשבאו לשחרר אותו בעסקת שליט, לא ידעו את הדברים האלה? למה שחררו אותו? אם ידעו שהוא עד כדי כך קנאי, איסלאמיסט קיצוני מאוד, זה נשמע סכנת נפשות איומה לשחרר באדם כזה. תראה, נורא עצוב לי להגיד את זה, אבל השב"כ עושה טעויות, עשה טעויות, והוא ממשיך לעשות טעויות לשב"כ. כשהם יושבים בבתי הכלא, גם אם אתה מביא להם מודיעין עד הפה, עד היד, הם לא פעם, לא משתמשים בזה. יש גם אז וגם היום אני רואה את ההתנהלות הזאת של סוג של התנשאות, שהם ואפסם עוד והם יודעים הכל. הם בדרך כלל רוצים שקט בבתי הכלא, זה לא מעניין אותם כל ההתרחשויות בבתי הכלא. אולי עכשיו, אחרי מה שקרה, הם כן התעניינו, הם קיבלו מודיעין מלא עליו. דרך אגב, אני חייבת, איך אומרים, שב עקום אבל דבר ישר. בזמנו כשדיסקין היה ראש השבת, בזמנו, הוא היה אחד מאלה שהתנגדו לשחרור שלו. אני חייבת לציין את זה. אבל הדיאלוג הזה מול החמאס לשחרר את גלעד שליט, הוא התחיל נניח משהו כמו בסוף 2007-2008, ואני הייתי חברה בצוות הזה, אני הבאתי להם מודיעין על כל אחד מהאנשים שהיו ברשימה, מודיעין שבאסי, כן? ככל שזה היה רלוונטי, זה היה רלוונטי, כי האנשים האלה ישבו הרבה שנים בכלא, לשבק לא הייתה גישה לבוא, לתחקר אותם, זה גם לא עניין אותם, מי שהכיר אותם טוב, זה מי שעבד והתמודד מולם במהלך כל השנים בבתי הכלא. אני באופן אישי, כראש מערך המודיעין, הבאתי מודיעין מלא על כל אחד מהם, סקירות מודיעין על כל אחד מהם, גם עליו. ואתה יודע, התפיסה הייתה, בסדר, הוא שפוט לכמה מעשרי עולם, אבל הוא לפחות לא רצח יהודים, הוא רצח רק ערבים, משטפים. ואנחנו אמרנו וידענו שבעתיד הוא ירצח יהודים, כן? אבל האמת היא שלא תיארתי לעצמי שאנחנו נהיה בנקודה כל כך משפילה כזאת, שנגיע עם האיש הזה למה שהגענו איתו בשביעי לאוקטובר. ידעתי שהוא פיגורה, ידעתי כי ב-2008 בא אליו אופר דקל, זה שניהל את המסע ומתן, וניהלו איזשהו מגע כאילו סמוי, שכמובן שאני סייעתי במגע הזה מולו ומול האחרים,
ורצו לצמצם את הרשימה שהוא הגיש, שהוא היה אחראי על הרשימת החטופים, על המשוחררים, על העסקה עצמה, מי מהאנשים הכי רעים, הכי מסוכנים, המחבלים הכי מתועבים היו ברשימה שלו. אז התנהלו הרבה ויכוחים, מ-2008 אמרו לו, אתה יכול, כאילו נתנו לו אופציה ב-2008 להשתחרר, הוא לא רצה עד שלא הכניסו את כל האנשים האלה לרשימה הזאת, ודרך אגב, הוא לא מנהל את כל האופרציה הזאת לבד, אף אחד לא ישלה את עצמו. יש אנשים שהשתחררו איתו, כמו אליל עמודי שרצחו אנשי שבק, כמו מוסא דודין שהוציאו פיגועים אכזריים, כמו ג'יהאד יגמור שתכנן את החטיפה של נחשון וקסמן. אני לא מאמינה שהוא לא באיזשהו קשר עם כל האנשים האלה ומנהלים ביחד את כל מה שקורה מסביב. את יחיא סינואר לא מעניין אותו בני אדם, לא מעניין אותו האזתים שם, האזרחים האזתים, זה אף פעם לא עניין אותו. הוא רואה מול העיניים שלו מטרה, והוא צריך להגיע למטרה הזאת. והוא עכשיו כמו, אתה יודע, הוא אחד המנהיגים הכי בולטים היום בעולם הערבי, האסלאמיסטי הקיצוני, בגלל מה שהוא הוביל מבחינתו, הוא יכול עוד להמשיך ולהתנצח איתנו. עכשיו, יחד עם זאת, הוא מאוד אוהב את עצמו. מאוד מאוד אוהב את עצמו, הוא עבר ניתוח ראש להסרת גידול, שהוא ידע שהוא בסכנת חיים, והוא פחד על עצמו, הוא בכה על עצמו. אני פגשתי אותו שהוא הגיע באמבולנס לבית חולים של השב"ס, למרש, בכלא איילון, במרכז רמלה. והוא ביקש מהסוהרים, אני לא ידעתי שהוא באמבולנס, הוא ביקש מהסוהרים שליוו אותו, שיקראו לי כי הוא רוצה לדבר איתי. אני הגעתי לאמבולנס, והוא ממש בכה, הוא רצה לדעת, הוא אמר שעשו לו ניתוח, והוא לא יודע מה מצבו. הוא מאוד מאוד פחד על עצמו, רצה לחיות, רצה לדעת יותר פרטים, סיפר לי על אחותו שהיא רופאה בשיפה אחותו, ושאולי שאנחנו נאפשר לה לבקר אותו, לא משנה, אחר כך המנהיגים שלנו אישרו לו ביקור של דוקטור סופיאן אבו זיידה, וישם אבדל רזק, מעזה, אחד מעזה, אחד מהשומרון, באו לבקר אותו, אחרי הניתוח. גם להם הוא בכה, אחרי זה אני פגשתי אותם ועשיתי מיצוי מידע מהפגישה שלי איתם, גם להם הוא בכה והוא מאוד חס על החיים שלו, אבל על אחרים זה לא מעניין אותו. יש פה סקופ במה שאת אומרת עכשיו, שסינואר בכה, זה סקופ מטורף, האדם הזה כרגע במלחמה הוא נראה כזה אחד, איש ברזל, לא חסין מהכל, פתאום אמרת פה משהו מעניין, הוא בכה, אשכרה הוא פחד על החיים שלו. הוא אשכרה בכה על החיים שלו, הוא בכה עם דמעות. אני באופן אישי קראתי לרופא, אני לא הכרתי את הפרטים הרפואיים, לא יכולתי לתת לו אינפורמציה, אבל בכל זאת אמרתי, קראתי לרופא של בית החולים, של שב"ס, כן? וביקשתי ממנו, אמרתי לו, תשמע, יש פה איזה אחד האסירים, שהוא מבחינתנו יעד מודיעיני רציני, אני רוצה שתבוא לפה רגע, תסביר לו מה המצב שלו. הוא ירד לאמבולנס, הוא היה אמור לחזור לבדיקה, הוא היה כבר אחרי ניתוח, כן? הוא היה אמור לחזור לאיזושהי בדיקה בצריפין, באסף הרופא. והוא ירד למטה, והוא אמר לו, היה לך גידול, והגידול הוא שר, וכבר לא נשקפת סכנה לחיים שלך, כי הוציאו את כל הגידול, בינתיים לא רואים ברורות, לא רואים כלום, הוא בכה עם דמעות. איזה טעות, איזה טעות. הוא בכה עם דמעות. ותקשיב, כשאני פגשתי אותו, שהוא חזר לשירות בתי הסוהר מהבית חולים, אחרי שהוא עבר את הניתוח, הוא עלה לאגף, בו אגף מסוים שהוא היה סוג של כספת מבחינת השב"ס, היה שם מרואן ברגותי וסמיר קונטר ועוד כמה נבלות שהיו איתו, והוא נכנס כמו איזה אבו אנטר, אמרתי לו, מה אתה לא בכית על החיים שלך, הצילו את החיים שלך, אתה יודע להגיד איזה מילה טובה, להיות אסיר תודה, ליד כל האסירים, אמרתי לו ככה, הוא אמר לי, זה התפקיד שלכם. ככה, בשיא חוצפתו, אתה כאילו זורק, זורק עלייך כזה. זה התפקיד שלכם, אתה מבין? וזה באמת נכון, זה התפקיד שלנו, זה מה שאנחנו עושים גם עכשיו. מה אנחנו עושים עכשיו? הוא לא צריך לדאוג לנוקבות, הוא לא צריך לדאוג לאף אחד. יש בגד של מדינת ישראל, יש כל מיני ארגונים שדואגים, יש רמטכ"ל שלא רוצה צפיפות, יש ראש שבק שדואג, אתה מבין את האבסורד הזה? הוא יודע, הוא מכיר אותנו. מה מדאיג אותי בכל הסיפור שאת מספרת? שזה מראה
שכאילו למדנו כלום. עוד פעם השב"כ משחרר מחבלי נוח'בה. משחררים את דוקטור מנגלה. עוד פעם דנים בתנאי הכליאה של האסירים. בטי, מה יהיה? בטי, מה אנחנו צריכים לעשות כדי להתעשת? מה צריך לעשות כדי להתאפס פה? לא למדנו כלום, אני כבר 9 חודשים, תאמין לי, אני, ולא, באמת, אני לא נהנית, אתה יודע כמה זה עולה לי בבריאות להתראיין, אני, כל פעם שקוראים לי, אני, אבל אני יודעת שאני חייבת, אנשים פונים אליי ברחוב ואומרים לי, את חייבת לשמיע את הקול שלך, את חייבת לדבר, תראה, יחיא סינואר, הוא הקים בתוך בתי הכלא, בכלל בתי הכלא, תראה איזה עוצמה הייתה לו, הוא הקים יחידות ההזנה, ואתה לא יכול למנוע את זה, אנחנו ידענו את זה, יחידות ההזנה לכלי התקשורת הישראלים, יחידות ההזנה לכלי התקשורת הישראלים, שבו הם היו עושים סיכום של מה אומרים בתקשורת, מה אומרים באולפנים, מה אומרים מומחים פוליטיים, מה אומרים מומחים צבאיים, והוא משך ומשך את הסיפור של גלעד שליט, הוא לא הסכים להשתחרר עד שיאשררו את כל הרשימה שהוא התעקש עליה. אמנם בסוף הורידו כמה, שהוא הבטיח להם שהוא שחרר אותם בעתיד, וזה מה שקורה. תראה, הוא עמד, הוא השתחרר, הוא עמד בעזה באיזה עצרת, והוא נאם, נאום מתלהם אנטישמי, הוא אמר מילה במילה ממה שהוא הולך לעשות בשביעי לאוקטובר. חוץ מלציין את התאריך, הוא אמר הכל מה הוא הולך לעשות. כולנו ראינו אותו, גם אני ראיתי אותו והתפלצתי, ולא הבנתי למה לא מחסלים אותו. זה האיש. זה האיש, הוא מכיר אותנו, והוא מסובב אותנו על האצבע הקטנה. אני אגיד לך את האמת, אני מתביישת, אני מתביישת כאזרחית, כן? שראש השב"כ רץ לנהל מסע ומתן על עסקה. זה לא התפקיד שלו. הוא לא יודע לנהל מסע ומתן, הוא לא מומחה לזה, זה גם לא התפקיד שלו. והם מביאים מולו כל מיני טרוריסטים שינהלו מסע ומתן על שחרור חטופים. זה ממש מביש. במקום שהוא יחפש איפה הראש שלו, ויביא את הראש שלו אלינו, אז הוא הולך לנהל את המסע ומתן, שזה לדעתי מביך אותי לפחות, אני לא יודעת מה אחרים חושבים על זה. זה ממש השבק נגד השבס, וגם השבס נגד השבק, בעקבות ההתנהלות שלו, כמו שאת אומרת, גם של רונן בר בסוגיה הזאת. נת גונדר, אני לא, בטילת. אני עכשיו לא, רגע שנייה, אני רק רוצה לדייק. אני לא מייצגת את שבס, כן? אני לא יודעת מה יש לו עם שבס היום. אני רק רוצה להגיד לך שזה לא נגד שבא, זה נגד כל מה שמתנהל פה. כל מה שקורה פה. אני חושבת שאנחנו עושים המון שגיאות. הוא לא יודע ערבית, הוא לא מכיר את הערבים, הוא ראש שב"כ שלא יודע ערבית. וחבל מאוד שהוא מנהל את המסע ומתן ולא מישהו אחר. חבל מאוד. הבן אותך לגמרי. תת גונדר, בטי להט, לשעבר מפקדת כלא וראש מערך המודיעין בשב"ס. תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם הצופים שגם אתם הייתם איתנו. אל תשכחו להירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלנו, לתמוך בנו בקישור שנמצא בתיאור הסרטון, עד אז שנשמע רק בשורות טובות. בהצלחה לחיילים שלנו בכל מקום שהם. להתראות. כדי שמערכות חירום יפעלו בזמן אמת, חשוב לתדלק סולר איכותי ולבצע רענון סולר פעם בשנתיים. הזמינו תדלוק וקבלו בדיקת סולר חינם. כך תהיו רגועים בהפסקת חשמל. שלחו לנו הודעה ונבדוק אם אתם ערוכים לחירום.